מזל גדי. כשאומרים מזל גדי, הדבר הראשון שעולה זה הנחישות, העקביות והמקורקעות של מזל גדי. מזל גדי זה אנשים שיהיו יכולים לעבוד שנים על גבי שנים באותה עבודה, בנאמנות, בחריצות, ללכת ראש בקיר, לעשות את אותו דבר שוב ושוב ושוב ושוב, כדי להגשים את עצמם. הכוחות האלה הם כוחות שדוחפים אותם לקריירה, שלוקח לה אמנם שנים להתבסס, אבל בסופה תמיד יש הצלחה, הם מאוד מאוד עקביים. וכל זה מראה איזושהי תמונה של מזל שיכול להיות מאוד חומרי. האלמנט שהולך עם אלמנט האדמה זה, האלמנט שהולך עם מזל גדי זה אלמנט האדמה, וזה האלמנט היציב, המקורקע, הגשמי ביותר. אבל אנשים לא יודעים שמאחורי החומריות והקרקוע הזה של מזל גדי, מסתתר דווקא אחד המזלות עם הפוטנציאל הרוחני היותר גבוה. החיה שמייצגת את מזל גדי, שבעברית נקראת גדי, ואז ישר מקשרים אותה לגדי הקטן הפועה, היא בעצם חיה אחרת, שנקראת בלועזית קפריקורן. והחיה הזאת היא לא ממש חיה אמיתית, זאת חיה מיתולוגית, ואפשר לראות אותה לפעמים בציורים הקדומים של מזל גדי, כשאנשים עוד ידעו את הסוד שלו, ובעצם רואים חיה שיש לה את הראש של הגדי והקרניים של הגדי, אבל הזנב שלה זה מין זנב אש, לא זנב אמיתי, משהו כמו נחש או חיית מים, לא בדיוק ברור ממה הוא מגיע, אבל יש שם משהו שלא מגיע מן המציאות הרגילה ומהקרקע. ובעצם זה בדיוק אחד הסודות של מזל גדי. למזל גדי ניתנו כל היכולות להגשמה בעולם הפיזי. ואם מזל גדי הולך באמת רק על הקטע של עבודה, קריירה, הוא פספס משהו מהותי בפוטנציאל שתמון בו. בעצם הסוד של מזל גדי זה היכולת לבוא ממקום רוחני יותר, עמוק יותר, מיסטי יותר, מתוך חיבור לעולמות הגבוהים ביותר, שאצלו זה משהו קדום, עתיק, שנמצא בתוכו. באיזשהו מקום הוא לא צריך לצאת החוצה כדי לחפש את זה, זה משהו שנמצא בתוכו. ואז להשתמש בכל יכולות מזל האדמה שלו, כדי לקרקע ולהגשים את אותו דבר רוחני שהוא מחובר אליו מבטן ומלידה. ומזל גדי שהצליח לעשות את החיבור הזה, הוא מזל גדי שעבר את החניכה הרוחנית שלו על כדור הארץ בהצלחה. זה מזל שיכול להביא אל העולמות הגשמיים והמעשיים את והפרקטים את משהו גבוה ביותר ורוחני ביותר, וזה מה שמאוד מיוחד. כי בעצם העולמות הבלתי נראים, החלקים הרוחניים, המלאכים, הפיות, כל הדברים האלה הם דברים לא גשמיים. הם צריכים את בני האדם כדי שיהפכו את ההשראה לשיר או לסיפור, את האנרגיה למבנה שאפשר להיות בו, או ליצירה מוזיקלית. הם צריכים את האנשים שיהיה להם את הכוח ואת הנחישות לעשות דברים לא רק בעולמות הדמיון ובמדיטציה הנוחה ונעימה, אלא באמת במחוזות הפיזיים. והאנשים האלה שיכולים לעשות בשביל העולמות הבלתי נראים את העבודה הזאת, הם בעצם מזלות הגדי. וזה השילוב המופלא בין יכולת חיבור עמוקה למשהו רוחני וגבוה יותר, לבין היכולת לקרקע את הרוח ולהפוך אותה למשהו מאוד פיזי, מאוד פרקטי. דבר שלפעמים דורש השקעה של שנים, זה לא בא ביום אחד, צריך לזה אורך רוח של ריצת מרתון, הרבה סבלנות, התמדה, השקעה, נאמנות. אבל אם משקיעים את כל היכולות והאיכויות האלה בדברים הנכונים, אז הרי שבן מזל גדי שעשה את הדרך הזאת, ברא עולם ומלואו.